שלום לכם אנשים יקרים, מה שלומכם? ברוכים הבאים לעוד פרק בפודקאסט שבו אנחנו נדבר על משמעת עצמית. כי לא משנה מה אנחנו נרצה להשיג, בין אם זה להתאמן, בין אם זה להעלות תכנים באופן קבוע לרשת, בין אם זה כל דבר טוב שאנחנו נרצה לעשות, אנחנו נצטרך להיות עקביים. לעשות את זה שוב פעם ושוב פעם ושוב פעם, והדבר הזה דורש מאיתנו משמעת עצמית. לעשות את זה עוד פעם, לא משנה מה קורה בחוץ, אני ממשיך לעשות. בפרק הזה אני אחשוף כלים סופר פרקטיים שאתם יכולים להשתמש, ומספיק שתיקחו אפילו משהו אחד מהדבר הזה, זה כבר יעזור לכם להיות במשמעת עצמית הרבה יותר טובה. אז קודם כל אנחנו נגדיר מה זה אומר משמעת עצמית. כתבתי לעצמי, זה לעשות משהו שאתה יודע שצריך לעשות בזמן הנכון, גם אם אתה לא רוצה לעשות אותו, אתה עושה אותו עכשיו. כי יש דברים שאנחנו צריכים לעשות, ואנחנו גם רוצים לעשות אותם, כמו שנגיד, אני רוצה לאכול. עכשיו, זה לא דורש משמעת עצמית. משמעת עצמית זה כשיש משהו שאתה צריך לעשות, ואין לך כזה חשק לעשות את זה, אבל אתה יודע שהוא טוב לך, ואתה עדיין הולך ואתה עושה אותו כשצריך. לא דוחה אותו, אתה עושה את זה עכשיו. אז קודם כל אני כבר אצלו לכלי הראשון, שאני קורא לו מינימום חיכוך. שאם יש משהו שאני יודע שאני צריך לעשות, והוא דורש ממני המון התארגנות והמון דברים לפני זה, אז יהיה לי קשה להתמיד בו. לדוגמה, אם אני רוצה ללכת, פתאום נכנס לי ג'וק, אני רוצה להתחיל לרוץ בחוף בבוקר. ואני גר רחוק, לוקח לי שעה לנסוע לים. אז כמה אני צריך להתארגן לפני זה? אני צריך להתלבש ולקחת את הבגדים הנכונים, ואולי בגדים להחלפה, ולנסוע שעה ולחזור שעה, זה דורש ממני יותר מדי, אז יהיה לי מאוד קשה להתמיד בזה. אז אני רוצה שיהיה לי מינימום חיכוך. לדוגמה, אם אני אצטרך ללבוש נעליים ולצאת לרוץ החוצה, אז מנעתי את כל החיכוך שהיה לי. אני אתקלח בבית, אני אצא מהבית ואני ישר אתחיל לרוץ. אז מנעתי את כל החיכוך הזה. עכשיו, לפעמים שאני אומר לחבר'ה בתהליכי ליווי אצלי, אז אני אומר להם, אני רוצה לתת להם משימות כאלה שהם יוכלו להכיל. נגיד אם בן אדם לא מייצר תוכן, אז אני לא יבקש ממנו עכשיו, שמע, יאללה, תקפוץ לי 5 סרטונים ברמה הכי גבוהה, עם כתוביות, עם זה, עם פה, עם שם, כי יהיה לו קשה להכיל את זה. אז אנחנו רוצים לתת משימות לעצמנו שלא דורשות מאיתנו הרבה חיכוך. אז נתחיל במשהו שאנחנו כן יכולים להכיל, ב2 סרטונים בשבוע. קשה לך לדבר מול מצלמה, אז תתחיל לצלם וידאו ותדובב אותו שאתה מדבר והסרטון רץ. או משהו שיהיה לך, משהו שאתה יכול להכיל. זה המטרה של המינימום חיכוך, זה לעשות משהו שאתה יכול להכיל אותו. אם זה משהו שאתה יכול להכיל, אז זה לא ידרוש ממך יותר מדי כוח רצון. זה לא יהיה תלוי במשהו, כי בסוף הכוח רצון שלנו הוא משהו שהוא מתקלה, הוא לא משהו שיהיה לנצח. ואם יש משהו שהוא סופר קשה לי, אני לא אוכל להתמיד בו לאורך זמן. לדוגמה, עכשיו להכין את הפודקאסט הזה, שזו גם מצולם בווידאו וגם באודיו, הוא סבבה. הוא קצת דורש ממני תאורה, דורש ממני מצלמה, דורש ממני מחשב, דורש ממני. עכשיו, כשהיה לי כמה פרקים שרציתי לארח אנשים, היה לוקח לי להקים את האולפן, לפחות איזה 1.5 שעה לסדר אותו, איזה 1.5 שעה להקים, 1.5 שעה לקפל אותו. זאת אומרת, רק איזה 2-3 היה הולך לי רק על להכין את כל האולפן, 2 מצלמות, תאורה, שהכל עובד, עם כל הדברים האלה מאחורה, הדבר הצהוב הזה מאחורה, ולהכין את כל הסט שיראה יפה, דרש ממני הרבה. עכשיו, בגלל זה היה לי גם רק איזה 2-3 פרקים שהצלחתי לארח אנשים, כי זה גם דרש את התיאום של שתינו, וגם את כל ההכנה של האולפן. עכשיו, כמה שהיה לי פחות חיכוך, נגיד אם הייתי עושה את הפודקאסט הזה רק באודיו, שהייתי רק מקליט את עצמי, זה היה סופר קל, כאילו הייתי יכול, זה היה לי הרבה יותר פשוט, לא סופר קל, אבל זה כן היה לי יותר קל, שאני לוקח, פותח מצלמה, פותח מיקרופון או זה כאילו, ועושה את זה ממש בקלות. ככה גם כשאני יוצר תוכן, אני רוצה שיהיה לי שיטת עבודה. במקום, יש לי קורס לעריכת סרטונים, אז אני מסביר שם איזושהי שיטת עבודה, איך לעשות את זה שיהיה סופר קל, ואז יהיה אפשר להתמיד בזה. ככה הצלחתי להתמיד במילואים, והמשכתי לעלות סרטונים איזה 3 בשבוע, לא משנה מה קרה, כי היה לי שיטת עבודה שלא דרשה ממני יותר מדי עבודה. עריכה קלה, צילום קל, כמה ברצף, וכן הלאה. אז הדרך הראשונה זה אם יש לכם משהו שדורש מכם הרבה חיכוך, הרבה מאמצים, אז יהיה לכם קשה להתמיד בזה. אז אנחנו רוצים להוריד את מינימום העבודה. הדבר השני שלמדתי אצל מאמן שאני מאוד אוהב ומעריך, אייל אברהם, קורא לזה לדחות את השפע. מה זה אומר? היכולת שלנו לדחות סיפוקים
היא מנתבת את היצר שלנו, את הרצון שלנו למשהו שאנחנו כן רוצים לעשות. לדוגמה, אם אני עכשיו יושב לכתוב פוסט, או לכתוב מייל, לכתוב משהו שאני עכשיו דורש ממני יצירה של משהו, ויש לי שקית של בוטנים לידי, ואני יושב ומתחיל לנשנש, אני מבזבז את היצר שלי על אכילה, אני מספק את היצר שלי על משהו, ואז אני כאילו לקחתי את הכוח רצון ובזבזתי אותו על משהו אחר, על משהו קטן שהוא שולי. לעומת זאת, אם אני לוקח את היצר הזה והופך אותו ליצירה, אז אני משתמש בו, זה הכוח רצון שאני משתמש בו. כן, זה קצת מורכב להסביר את זה, אבל בואו אני אתן את הדוגמה הזו בניסוי ששמעתי בתואר, שעשו בשנות ה-60 או משהו כזה, 50, קראו לו ניסוי המרשמלו, יכול להיות ששמעתם עליו. זה לקחו כמה ילדים, שמו אותם בחדר, שמו להם צלחת, ועל הצלחת שמו להם מרשמלו. ההורים יצאו מהחדר ואמרו להם, אם אתם לא תיגעו במרשמלו, אתם תקבלו עוד, כשאני אחזור, תקבלו 2 מרשמלו. ואז ההורים יצאו מהחדר, והתחילו לראות את הילדים איך הם מגיבים. חלק מהילדים אכלו, חלק מהילדים השאירו וצריכו להתאפק, חלק נגעו, הכניסו לפה, שמו בצלחת. ואחרי זה חזרו לאותם ילדים, אחרי 10-20 שנה שהם היו בוגרים, ומצאו שאותם ילדים שהצליחו לדחות את הסיפוק העכשווי, כדי להרוויח משהו גדול יותר לאחר מכן, הם היו יותר חכמים, יותר בריאים, הם היו מתאמנים יותר, הם היו שומרים על התזונה שלהם, הם הרוויחו יותר כסף, גם אם זה בתור שכיר, גם בתור עצמאי, הם היו אנשים יותר מצליחים לעומת אנשים שאכלו לעומת אותם ילדים שאכלו את המרשמלו, ולא הצליחו לדחות סיפוקים. זאת אומרת, היכולת שלנו לדחות את היצר, לדחות סיפוקים למען משהו שהוא גדול וטוב יותר, זה היכולת שלנו לפתח משמעת עצמית הרבה יותר חזקה. אז ברגעים שאתם, נגיד, יושבים מול המחשב, ואתם צריכים לעשות איזשהו משהו של יצירה, תנסו להימנע כמה שיותר מלנשנש או לעשות משהו כזה, כי אז אתם מבזבזים את הכוח רצון שלכם, שאתם לא מצליחים לעמוד עכשיו בפיתוי של לאכול משהו, לאכול איזה נשנוש, לאכול משהו, ואתם מבזבזים את היצר שלכם על לאכול משהו, במקום להוציא אותו על יצירה של משהו, שבסוף אנחנו רוצים ליצור דברים, ליצור פודקאסט, ליצור תוכן, ליצור זה, אנחנו רוצים ליצור מעצמנו דברים, זה מה שממלא את הנפש שלנו. אז תנסו כשאתם יושבים לעשות משהו שאתם רוצים, לדחות סיפוקים של כל שאר הדברים הקטנים, ואל תבזבזו את הכוח רצון שלכם על דברים שהם פחות חשובים, ותנסו להתרכז במה שחשוב. עכשיו, מה עוד יכול לעזור לכם? זה לנטרל אותם לגמרי. זאת אומרת, מלכתחילה שהבוטנים או השוקולדים לא יהיו על השולחן שלכם. זאת אומרת, אם אני יודע שיש משהו שהוא חזק ממני, אני לא עושה אותו. אני מראש נמנע מזה שהוא יפיל אותי. נגיד, אם אני רוצה לא להיות עם הטלפון לפני השינה, אני יודע שזה מפריע לי וזה מציק לי, וזה גורם לי להישאר ער ליותר זמן, אז אני יודע שאני חלש מול זה, שאם הטלפון יהיה ליד המיטה, אני פשוט אשתמש בו, כי אין מה לעשות, ישבו גדולי המוחות, ובנו לנו כאלה אפליקציות מדהימות, שמדביקות אותנו למסכים, ואני יודע שאני חלש מול זה, אז מה שאני אעשה, אני פשוט ינטרל את זה, ואני אשים את הפלאפון מחוץ לחדר, ואז אין לי את הגירוי הזה. אם אני יודע שעכשיו אני אשב בסלון ואני אקח איתי איזה חטיף ואני אקח את כל החטיף איתי, אני יודע שאני אפרק אותו, כי זה יותר חזק ממני. אז אני בוחר את המלחמות שלי, אני לא מבזבז את הכוח הרצון שלי על זה, ואני אקח צלחת קטנה, אקח חופן ויבוא איתו לסלון, ואז אם אני ארצה לקחת עוד משהו, אני אעשה את זה באופן אקטיבי, אני אלך ואעשה את זה עוד פעם, כי לגמור את השקית זה פסיבי, זה קל, זה לא דורש מאיתנו מאמץ, ולקום ולעשות משהו עוד פעולה, זה אקטיבי, אז זה פשוט עושה איזשהו עוד חוצץ, שיכול למנוע מאיתנו. כנ"ל לגבי אפליקציות, נגיד אם אתם חושבים שאתם נמצאים הרבה זמן בטלפון, אז יש אפליקציות שנועלות את הטלפון אחרי רבע שעה, או שלחות לכם התראה אחרי איזשהו כמה דקות, או נכנסות למצב שינה באיזושהי שעה, זה נגיד מה שיש לי, שבשעה 9 בערב כל האפליקציות ננעלות וסלام עליכום, אני לא יכול להיות בטלפון יותר. כאילו אני יכול להיכנס להגדרות, לבטל את זה, אבל זה ידרוש ממני שוב פעולה אקטיבית. ואני רוצה להימנע מהדבר הזה. זאת אומרת, כמה שאני אצליח לשים לעצמי יותר חסמים כאלה שיקבילו אותי, אני פחות יבזבז את הכוח רצון שלי על דברים קטנים. אוקיי? אז תבחרו את המלחמות שלכם ותנסו מלכתחילה לנטרל הסחות דעת, שלא תצטרכו לבזבז את הכוח רצון שלכם על זה.
דבר הבא, מה עוד אמרנו? לדחות את השפע. עכשיו, למה זה גם חשוב? כי אחד הדברים הכי חשובים שיש לנו כלפי עצמנו זה המילה שלנו. כשאנחנו אומרים, אני עושה את זה ואני עומד במילה שלי. אני אומר שהשבוע אני אתאמן 3 פעמים ואני עושה את זה. איך זה מרגיש לנו? וואלק, mother fucker. אבל איך זה מרגיש שאני אומר אני אתאמן או שהיום אני אוכל ככה וזה לא קורה? שוב פעם לא עמדת במילה שלך, שוב אתה מחרטט. אז אנחנו רוצים לפתח לעצמנו, להתחייב למשהו ולעמוד במילה שלנו. תחשבו שאתם, עכשיו אנחנו לפעמים מפחדים להתחייב בפני עצמנו, כי אנחנו יודעים שאנחנו לא נקיים את זה. תחשבו שאתם הולכים עם חבר, ואתם קובעים איתו בוא ניפגש בטיילת בשעה 7. ואז אתם יוצאים מהבית ב6:45, ואתם פתאום מקבלים שיחה, או שומע בסוף אני לא בא. אתם כבר יצאתם ואתם מקבלים שיחה, לא שומע בסוף מה שלא מסתדר, אני לא בא. טוב, קורה, יכול להיות, בני אדם. ותחשבו שאתם אחרי כמה שבועות שוב קובעים, ושוב ברגע האחרון הוא מבריז לכם. ואתם כבר יצאתם והתארגנתם, ואתם באוטו והתלבשתם והכנתם את הדברים. ומה קורה פתאום שהוא מבריז לכם? מה תגידו עליו? וואלק, מניאק, לא סומך עליו יותר. וזה מה שקורה כשאנחנו מתחייבים כלפי עצמנו, ולא עומדים במילה שלנו. אנחנו אחרי זה אומרים, וואלה, מניאק, לא סומך על המילה שלך, לא סומך, אני לא אתחייב מראש, כי אני יודע שאתה לא תעמוד במילה. אז תתחייבו כלפי עצמכם למשימות שאתם כן יכולים לעמוד בהן, שאתם כן יכולים לעשות. מה הדבר ההפוך ממשמעת עצמית או כוח רצון? שאני לא עומד במילה שלי, מה אני עושה? אני דוחה את זה. עכשיו, קודם כל, תפסיקו להגיד על עצמכם דחיינים. אם אתם אומרים שאתם דחיינים, תפסיקו מזה היום להגיד אני כזה. כי אז אתם משליכים, אתם אומרים, אתם מכניסים את הדבר הזה לזהות שלכם, ואתם גורמים לעצמכם להיות דחיינים, כי אתם אומרים ככה אני כזה מה יש. אז קודם כל, תפסיקו להגיד את זה. דבר שני, דחיינות, בוא נגדיר שנייה מה זה. זאת הרגשה שאנחנו יודעים שאנחנו צריכים לעשות משהו, אבל משום מה אנחנו דוחים אותה, יכול להיות משהו שהוא חשוב לנו, ואז אנחנו דוחים אותה מאיזושהי סיבה, יכול להיות רגשית, יכול להיות חוסר ביטחון, יכול להיות שאנחנו לא יודעים איך לעשות את זה ומאיפה להתחיל, ואנחנו פשוט לא עושים את זה. עכשיו, דחיינות, איך אנחנו יכולים לנצח את הדחיינות? יש כמה דרכים. קודם כל, אמרנו שאנחנו דוחים את זה כשיש לנו איזשהו חוסר ביטחון, לא יודעים איך לעשות את זה, אנחנו מאיזושהי בחינה רגשית, זה קשה לנו ויש לנו כזה משהו מאחורי הראש שמונע מאיתנו לדבר הזה לקרות, אז פשוט זה יישום מהיר. כשעולה לי משהו, אני רוצה לעשות אותו כמה שיותר מהר. אם אני עכשיו עולה לי שאני רוצה לעשות פודקאסט, אני הולך ועושה אותו. שאני רוצה להוציא קורס דיגיטלי, אני לא מורח אותו עכשיו ודוחה אותו לעוד 6 שנים, או לכמה חודשים, מה שקרה לי פעם אחת שדחיתי איזה קורס דיגיטלי שרציתי לעשות, לקח לי שנה לעשות אותו. כל הזמן אמרתי שאני רוצה שהוא יותר טוב ויותר טוב, ודחיתי את זה, ואני לא מספיק מוכן, אני לא מספיק טוב, אני לא מספיק זה כל מיני סיפורים, וכל הזמן דחיתי אותו ודחיתי אותו. ועכשיו לא מזמן שרציתי להוציא קורס דיגיטלי, הוא קרה, אמרתי אני יוצא עם הדבר הזה לאור, והוא קרה תוך פחות מחודש, הקורס דיגיטלי היה באוויר, שזה כולל, העברתי אותו כמה פעמים, העברתי אותו בלייב, צילמתי אותו, ערכתי אותו בפשטות, בקלות, אמרנו מינימום חיכוך, אני צילמתי אותו, העברתי אותו בלייב, מינימום חיכוך עם המצלמת אינטרנט של המחשב, מצלמת אינטרנט, לא שברתי את הראש עם מצלמה מקצועית, עשיתי אותו בלייב, עשיתי עריכה ממש סופר פשוטה, רק קטעים, שיגרתי אותו, ודף נחיתה, קמפיין, וזה פשוט רץ ומכניס לי אחלה של כסף, וזה כולה עשיתי אותו בחודש, ואת הקמפיין עשיתי תוך כדי שהייתי במילואים. זאת אומרת, לא נתתי לעצמי אפילו למרוח את זה ולתרץ לעצמי שאני במילואים, עשיתי אותו ישר. כי אני יודע שאם אני אדחה אותו שוב פעם ושוב פעם ושוב פעם, זה פשוט ימרח, כי אז נכנסים לנו כל מיני ג'וקים לראש, שאני לא מספיק טוב וצריך לשפר פה ולספר שם. אני קודם כל רוצה לצאת לדרך, ואז משם אני אתחיל לראות את הטעויות, ותוך כדי תנועה אני אשפר. את ההדרכה הזאת, לפני שצילמתי אותה, עשיתי אותה איזה 3-4 פעמים בלייב, והיו מלא טעויות. בפעם הראשונה עשיתי מלא טעויות, לא הבנתי מה יהיה האורך שלה, לא ידעתי מה יהיה המבנה. פשוט יצאתי, היו כמה, איזה 8-4, משהו כזה, איזה 8-10 משתתפים. ראיתי מה צריך לשפר, טעיתי מהר. ואז יצאתי לדרך, עשיתי אותה עוד פעם, טעיתי עוד פעם שלישית, ואז בפעם הרביעית או השלישית זה כבר היה פרפקט, זה היה כבר מדהים, היה מבנה מסודר, מה אני רוצה להגיד, ממש זה היה מושלם.
וחתכתי, ערכתי, יצאתי לדרך, מינימום חיכוך. עכשיו היה לי כבר בדרך התחילו לעלות קולות שזה לא מספיק טוב, ואפשר להוסיף עוד דברים. אמרתי, אני קודם כל יוצא לאור, ואז עם דברים שאני רוצה להוסיף, אני אוסיף והמחיר יעלה. זאת אומרת, כבר זה מושלם, כבר זה מוכן, אני יוצא עם זה לדרך. יישום כמה שיותר מהר. אתמול קפץ לי זה שאני רוצה להתחיל לעשות פודקאסט, שאני חוזר לפודקאסטים. היום בבוקר כבר אני עושה את הפודקאסט, כאילו, אנחנו רוצים ליישם כמה שיותר מהר לפני שהסרטים מתחילים להיכנס לנו לראש. ומשהו שיכול לעזור לכם ליישם מהר, אל תראו את כל המסע הגדול שאתם הולכים לעבור. לצלם, לערוך, לשלוח, לעשות, דף נחיתה, דף סליקה, דף זה. אל תראו את כל המסע שאתם רוצים לעבור. תראו את הצעד הראשון, תעשו את הצעד הראשון, יישום מהר, תעשו את הצעד הראשון. אני רוצה לרוץ, אני לא רואה עכשיו את המסע חצי שעה של סבל שאני הולך לסבול בריצה, אני רוצה לראות את הצעד הראשון, את הנעליים שאני לובש, כבר הנעתי את כל המהלך הזה, זהו, משם אני חושב רק את כמה צעדים ראשונים. כמו במפה של GTA שאתם, או כל משחק אחר, המפה לא נפתחת ישר הכל, אתם רואים תוך כדי, המפה נפתחת עוד. אתם לא צריכים לראות עכשיו את כל המפה, תראו את הכמה מטרים הראשונים שלכם, זה מה שצריך. הדבר הבא שיעזור לנו להיות פחות דחיינים זה דדליין, שאני קובע תאריך ובתאריך הזה זה קורה. עכשיו, למה הרבה פעמים אנחנו מפחדים להציב דדליין? כי אנחנו פוחדים ששוב אנחנו לא נעמוד במילה שלנו, שאני אזרוק תאריך וזה לא יקרה בתאריך הזה. אז אנחנו רוצים להתחייב שזה קורה בתאריך הזה, להאמין בעצמנו שהדבר הזה הפעם זה קורה. גם אם כמה פעמים קודמות זה לא קרה, הכל בסדר, הפעם אני סומך על עצמי, תאמינו בעצמכם שהדבר הזה יקרה, ותעשו את כל מאמצים שלקראת התאריך הזה שהדבר הזה יקרה, כי לא משנה מה הזמן שאתם תגבילו לעצמכם, הדבר הזה יקרה בזמן הזה. אתם מכירים את זה כשסטודנטים שיש להם איזושהי עבודה לעשות, נגיד כשיש לכם סמינריון, אז דוחים את זה, אני נגיד שנאתי את הסמינריון הזה, ודחיתי אותו עד הרגע האחרון, כמה שאפשר, הם נתנו לנו זמן של כמה חודשים, ובסוף בפועל עושים את העבודות, את הסמינריון, או כל עבודה אחרת, עושים אותה לקראת הסוף. נכון, אתם מכירים את זה? שאיך שאנחנו ממש מתקרבים לדדליין, אנחנו פתאום מוצאים בעצמנו כוחות, ואנחנו מצליחים לעשות ולעמוד בזמנים. למה? כי אנחנו מחויבים. ואז כשיש לנו דדליין, אנחנו נוכל לעמוד בזה. אנחנו נגיש גם עבודה של 60 דפים, כמה נוראה שהיא תהיה. אם יש דדליין, אנחנו נצליח לעמוד בזה. לא מזמן נפגשתי עם מישהו שאיתי בתהליך ליווי, שקבענו דדליין שאנחנו עושים, שהוא יוצא לוובינר בתאריך X. ואז כשאנחנו מגיעים 3 שבועות לפני, שבוע אחד, 3 שבועות לפני שאנחנו יוצאים לפני הוובינר, אני לא מוכן, בוא נדחה את זה בחודש. עכשיו אמרתי לו, חביבי, בתאריך הזה אתה תוכל, אתה תספיק לעשות את זה. זה רק עניין של כמה אתה רוצה לעשות, למה אתה רוצה לדחות, ואז הוא התחיל לספר כי הוא מרגיש שהוא לא מספיק מוכן, לא מספיק זה, אבל זה לא קשור. גם כשהוא הגיע לתאריך הזה הוא עדיין לא ירגיש לא מספיק מוכן, זה לא קשור לזה. צריך לקפוץ למים ולנסות ליישם את זה מהר, לפני שהשדים בראש מנצחים אותנו. מה שעוד יעזור לנו לנצח את הדחיינות, זה להתחייב בפומבי. אם אני רוצה לעמוד, קודם כל אתם מבינים שיש לכם את הכוחות, שאם אתם תגיעו, שאם אתם מציבים לכם דדליין, אתם תצליחו לעמוד בו, אתם תמצאו את הכוחות, תמצאו את המשאבים, את האנרגיה, את המאמץ, אתם תצליחו לעשות כל מה שצריך ואתם תצליחו. ככה בן אדם עובד, כשהוא מציב לעצמו יעד, הוא יגיע אליו, לא משנה אם הוא יגיד את זה עוד שנה או שעוד חודש, הוא יגיע לזה. במידה והוא רוצה, במידה הוא מספיק מחויב, במידה ויש לו מספיק משמעת עצמית. אז עוד דרך להתחייב ולסנדל את עצמנו, זה אם אנחנו קובעים עם אנשים אחרים, אז יש לנו, הדבר הזה פחות תלוי בנו. למה המון אנשים הולכים למאמני כושר? כי חלק מהדבר הזה שיעזור להם להתמיד. הרי הם יכולים ללכת לחדר כושר, אבל הם צריכים את הבן אדם הזה שידחוף אותם. למה אנשים הולכים לייעוץ עסקי? כי הם צריכים לעשות דברים והם לא מצליחים לעשות אותם, הם צריכים את המישהו הזה שידחוף אותם. זה מה שזה עובד. ככה הדברים עובדים כשיש דברים שאנחנו לא מצליחים לעשות, אם אנחנו נהיה מחויבים. למה אני רץ מהר? למה אני מדבר כל כך מהר? למה לא בצ'יל? שנייה, כוס מים קטנה. נהיה לי קטע כזה, כאילו נהייתה לי איזושהי אמונה שאם אני אדבר מהר, אני אוכל להספיק יותר, ואתם תהיו יותר מרוכזים. אבל האמת שזה סתם אמונה כזאת, שאני לא יודע, רץ לאנשהו, אני צריך לדבר יותר בצ'יל, כי אתם בטח עכשיו מתאמנים, אתם בכסף שלכם, בסבבה, בפקקים, לא יודע איפה אני תופס אתכם, אבל אתם עכשיו בסבבה, אתם לא ממהרים לשום מקום.
אז למה לדבר מהר? נכון, תגיבו לי על זה, מתי שאתם רואים את זה, תגיבו על זה, לדבר לאט או מהר. אז להתחייב בפני מישהו זה משהו שמאוד יכול לעזור לנו להיות יותר מחויבים. פתאום אני נאבד, פתאום שאני לא רץ מהר אז אני נאבד. אז תתחייבו בפני מישהו, תתחייבו בפומבי. תעשו סרטון, תעשו סטורי, תדברו עם חבר, תדברו עם מישהו ותתחייבו פשוט לתאריך. וכשאתם תהיו מחויבים כלפי מישהו, יהיה לכם אפילו קצת איזה פדיחה שאתם לא תעמדו במילה, כאילו כבר אתם אמרתם. יהיה לכם פדיחה אם אתם לא תעמדו במילה שלכם. אז זה עוד דרך לסנדל את עצמכם, זה פשוט להתחייב בפני קהל, בפני אנשים, בפני בני זוג, ואז אתם תהיו פשוט מחויבים לעשות את זה. אלה הכלים בואו נראה שלא פספסתי שום דבר. מספיק שאתם תיקחו אפילו כלי אחד מפה, בין אם זה להתחייב בפומבי או בפני חברים שלכם, בין אם זה לנקות את השולחן שלכם שלא יהיו לכם מסכות דעת ולא יבזבזו את היצר שלכם ולא יגרמו לכם לבזבז את הכוח רצון שלכם, בין אם זה ליישם מהר, אם עולה לכם רעיון לרוץ ישר וליישם אותו בלי לחשוב ולפני שהשדים והקולות הקטנים בראש יתחילו לבלבל לנו את המוח, יישום מהיר, והדבר הראשון שדיברנו עליו, שזה מינימום חיכוך, שיהיה לכם כמה שיותר פשוט וקל להכיל את זה, ככה אתם תוכלו להתמיד בזה לאורך זמן. אם הדבר הזה קשה לנו, אנחנו לא נצליח להתמיד לאורך זמן. אני הייתי דני, ואם אהבתם את הפרק הזה ואתם רוצים לשתף אותו לעוד חבר, חברה, מישהו, שתפו אותו, תפיצו את השפע הזה, תעקבו אחרי ברשתות, דני אבזוב, באינסטגרם, טיק טוק, לא יודע איפה אתם נמצאים, אני נמצא בכל מקום, יאללה, צ'או קקאו, אוהב אתכם, אחלה של יום, שמחתי להעביר אתכם את הרגע הזה.